שנת 2021-22, העונה הקרובה היא עונה כזאת שהיא פוסט-אולימפית, והצטברו ארבע אירועים מאוד גדולים, שזה פעמיים אליפות עולם, בריכות קצרות ארוכות, ופעמיים אליפות אירופה. Short course world championships are one of the stepping stones because you get to compete against the best in the world, and not everybody will be there, but most will be there. So it's an opportunity to be very competitive. התחלתי את העונה ממש בסערה, בסף גביע עולם, גם סיימתי בטופ 10, סיימתי שיא ישראלי, שיא אישי. את האמת, לא ציפיתי שאני אכלו כל כך טוב את העונה, כי עדיין אנחנו אחרי האולימפיאדה, וזה היה ממש חודש, חודשיים אחרי. אני מנסה לשמור על המומנטום, וכמובן לבוא לאליפות עולם ולשפר מה שאפשר עוד. באמת הייתה לי עונה נורא עמוסה מבחינת החרויות. עכשיו זה השלב האחרון, ככה, לפני הגיוס, קצת ליהנות. וכן, נראה, אני באה לתחרות הזאת במטרה ליהנות, לנסות לשפר שיאים, לעלות שלבים, ולראות לאן זה ייקח אותי. אנחנו פה נותנים את התנאים הכי טובים לשחקנים שלנו. אם זה דייב מר שמגיע אחרי 3-4 שבועות באיידהובן, ואהוד, וכל מה שכרוך בצוות המקצועי, ועכשיו גם בעצם נכנס לנו אלמנט של גוף השקעות הכי גדול בישראל, שנותן חסות, שזה אלטשולר שחם. זה לא ברור מאליו. הענף שלנו הוא לא ידע את החסויות האלה בעבר, וזו הזדמנות גם להודות לגוף כמו אלטשולר, שבחר לתת חסות לאיגוד השחייה, ואולי פתח גם לגופים נוספים שבעצם רואים את היתרון הגדול שיש בענף שלנו. I told Elud when I got here, I said the first time I walked on the pool deck at Wingate, it was just like a breath of fresh air. And it's because I think we've come a long way since the 5 years since I've been here, and I've seen the program and the athletes and the whole culture of swimming evolving in a direction that we want to see it go. So you feel it on the pool deck. You feel positivity, you feel people are excited. המטרות שלי באמת זה לנסות לשפר את הסים, לעלות שלבים וליהנות, כי זה באמת תחרות אחרונה לקראת הגיוס. היו לי הרבה תחרויות בזמן האחרון, גם קצת קשה לי כל פעם להגיע ולהתחרות, אבל כיף שאני עושה משהו שאני נהנית ממנו. קודם כל אני מאוד מתחבר לאהוד, אני חושב שהדבר הראשון שרציתי במאמן, כמו שהיה לי עם לאוניד, שאני אאמין בו ושהוא יאמין בי. אני חושב שאהוד מאמין בדרך שלי, אתה יודע, לא פשוט לקחת, מצטרף לנבחרת, אתה יודע, אני הכי ותיק, בן 29, אבל בשחייה זה כבר נחשב גילאים של דינוזאור כמעט, אבל אנחנו כן רואים מגמה בעולם של באמת נקרא לזה 30 פלוס, שכן ממשיכים וכן ברמה גבוהה ומשתפרים. אז היה נורא חשוב לי שקודם כל הוא יאמין בי ובמה שאני עושה, ואני מאמין בשיטה, ובינתיים, אתה יודע, רק התחלנו והתחלנו ברגל ימין, מה שנקרא.